בית החולים היה... את הלכתם לסבסקה? לא. אה, בית החולים היה בבית הילדים, בבית הילדים? לא, בכניסה. ושם? ושם? כן. יכול להיות. בית הילדים היו שם. אז שם היה בית החולים. אז דוקטור וינזרק אמר לי, תלכי ותגידי להם לבוא איתנו. אז אני באתי, נהנה יחד עם זוגו מאחי, שאני לא זוכרת את שמה. אתי. אתי. והם ישבו כאן, ככה, מקובצות כולם, ואני אומרת, בואו איתנו. היה כבר חושך, היו כבר דמדומים. אז הן אומרות, לא, הן מפחדות ללכת. אני אומרת, גם אני, אבל עובדה שאני באתי הנה, בואו איתי, בואו. מפנים את כפר עציון, מפנים את כפר עציון. הן אומרות, לא, הן מפחדות. אני אומרת, אבל גם אני פחדתי, והנה באתי ולא קרה לי כלום. בואו איתי בחזרה. אז הם אמרו, לא, הם לא יכולים פחדות. ואז אני חתי, אני לא נשארת איתם, אני אמות מפחד, בעצם זה לשבת איתם. ואז אני הלכתי בחזרה, ואתי הלכה איתי בחזרה. ואז דוקטור וינזברג אמר, מוכחים, זה הסוף. איך הוא ידע, אני לא יודע. זה הסוף להוציא את כולם מהבונקר הזה, ולהביא אותם, שנבוא למסעות יצחק. ואז הם באו. אז היא הלכה אתי, שהיא הייתה מואבת במוש, ואת זה היא החליטה. אז אתי באה, וזהו, והם נשארו כולם, וזהו, זה היה הסוף של כולם. מתי את יצאת למסעות הצלחה? זה מפלצתי הבונקר הזה, ואני כל הזמן חושבת, ואחר כך דוקטור וינזברג אומר לי, תחזרי בחזרה, תגידי להם שהם יבואו איתם. ואני אומרת, אני פוחדת ללכת. לחזור מאיפה?